אני יואב. אני עמרי אריאב. איילה. שמי עופרה. אני יהודי. אנן. אני ליעד. שי גולוב. ואני אילני. בן 37, 8 האמת. אני איתי, אני פעיל ב-V15, בניצחון 2015. V15 זה התארגנות של אנשים. מה שמאחד אותה ומה שמאחד את האנשים זה תחושת מיאוס מהשלטון הנוכחי. אנשים שכן רוצים לחם על המדינה, כאילו שהיא חשובה להם, שרוצים לעשות פה שינוי. יש אנשים בני 16 ו-17 שעוד לא מצביעים ומתנדבים אצלנו, ויש לנו פנסיונרים. צפון הארץ, דרום הארץ, מרכז הארץ, ירושלים. 8 מטות. רואה אנשים מכל מיני מקומות. אנשים שלקחו ברייק בחיים שלהם. מדברים עם אנשים ברחוב. דופקים על דלתות. אנחנו לא שייכים לשום מפלגה. אנחנו צומת בין הרבה מאוד מפלגות. אני לא מסכים עם כולם, אבל זה לא משנה. תגיעות של ימין ושמאל הן כרגע לא רלוונטיות. שמים את ההבדלים בינינו בצד, יש לנו מטרה משותפת. 75% מהציבור הישראלי לא רוצה לראות את נתניהו כראש ממשלה. אני חושבת שהקרדיט של 6 שנים כבר נגמר. הוא קיבל כל כך הרבה הזדמנויות, הוא פשוט נכשל. אני רואה מישהו שאין לו חזון לעתיד. הוא הוביל אותנו למקום לא טוב. זה רק לשלוט, רק לשרוד. לא מרגיש את השליחות הציבורית שלו, מרגיש דברים אחרים פחות נעימים. זה מה שיש, אין יותר טוב מזה. למה ניסית? כל דבר כרגע יותר טוב. 6 שנים, הרסת המדינה, כל אופציה אחרת, בוא ניתן למישהו אחר לנסות. בוא ניתן למישהו להראות שהוא יכול לעשות אחרת. אני יודעת למה החלטתי. אני מתלבט בין... תצביע כחלון, תצביע לפיד, תצביע הרצוג, תצביע מרץ, תצביע רשימה משותפת, תצביע ש"ס, לא משנה. אני בטוח למי אני לא הולך להצביע. כן, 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 אבל אי אפשר להחליף אותו, אז למה לצאת בכלל להצביע? זה לא יעבוד אם כולם מישהו בבית ורק יפטרו. התקווה היא תוצאה של עשייה. אני לא חוזר כל יום, רק ממש מאוחר, בגלל שאני חושב ש... כשאתה אופטימי, אנשים סביבך אופטימיים. ישראלים גאים שבאים ועושים מעשה. דמוקרטיה. יש מספיק אנשים שנמאס להם, יש מספיק אנשים שאכפת להם. עכשיו, כל מה שנשאר זה לדאוג שהם יגיעו לקלפי. אז החברים שלך מהצבא, מהאוניברסיטה, מהעבודה. בארוחות יום שישי, מדברים על זה. מדבר עם ההורים, לוודא שהם הולכים להצביע. מישהו הבטיח משהו מסוים, לא עומד בו, מחליפים אותו, זה מאוד מאוד פשוט. אין פה, זה לא צריך להסתבך עם זה יותר מדי.